אז מה קורה חברים, כאן מר טוסטר ואנחנו בסרטון חדש, אנחנו נשחק רובלוקס ובואו נתחיל בלי מה לדבר עוד. אוקיי, אני כבר בחרת איזה משחק. כאן צריך פשוט ללכת לאיפה שיש סימן אמיתי, למשל זה. כאן אני הכל יודע. הנה, גוגל, כולם יודעים. הנה אייפון. איזה צבע זה הדברים האלו. נראה לי שזה כזה כתום. כן, נכון. והנה, נראה לי שזה, כן. אנדרואיד זהו זה. אני יודע שזה זה. לא יודע מה זה הדבר הזה, אבל אני יודע שזה כבר זה. רובלוקס. זה מיינקראפט, אני מכיר. גוגל, רובלוקס. לא יודע מה זה האפליקציה הזאת, אבל אני כבר יודע. נראה לי שזה... זה. כן, זה נכון, לא יודע איך אני עשיתי את זה. לא יודע, נראה לי שזה. לא יודע איך אני עושה את זה. אוקיי. אני חושב שזה כחול כזה. או, פפסי. אני לא זוכר, זה זה. או, ברצלונה, אני מכיר. זה. ריאל. דודל לפיצה, אני לא זוכר. דומינוס. What? What the fuck? אני לא זוכר. אני לא כל כך מכיר פיצות, נראה לי שזה ככה. כן. לא, רגע. אוקיי, אני אשחק במשחק הזה. כאן יש מלחמה, ארצות הברית נגד יפן, ואפשר לשים מקומות איזשהו איפה שאפשר, איפה שיש ריספאונט. 2,000 years later. צריך לקפוץ וצריך שתשברו מלא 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 זה. בקיצור, לשבור את כל הגוף, את כל העץ. אני כבר שיחקתי בזה מלא, אז הנה איך זה הכל נראה אצלי. אם אני נופל ככה ממש חזק, הנה אני עכשיו ממש חזק, אני נפלתי על אבן, אז שוברים על זה מלא עצמות, ויו זה יהיה ממש חזק. אם זה היה על הראש, בום. אוקיי, יו, אם לא פגעתי בראש בכלל. אוקיי, בדקתי כמה עולה המפה. זה עוד אחד, ועל הראש. לא, נראה לי זה נכתב. לא, רק לא לא שברתי כלום. כבר התאמנתי ואני כבר אעבור את זה. אוקיי, בואו נעשה שיהיה לי... הנה, ככה, אמצעי. ישראל. אוקיי.
ללבוש כאן עושים. אוקיי, הנה בגדים, קסדה, הכי חשוב. נעליים, ג'ורדן, נייק. וחטיף אנרגיה של ההלואין. ובואו נתחיל. נופל. אם אני אעבור את זה. תשימו לייקים, ככה אני אעבור. אז יאללה. רגע. שברתי את זה. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, תשימו לייק ולהירשם לערוץ. אז